או. Окей. Меня слышно? Аля, меня слышно? Хорошо. טוב, אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? כישרון מולד, אני מניח שכולם היו רוצים לדעת מהו. ויש הרבה מאוד, איך אני אגיד את זה, מיתוסים לגבי הדבר הזה. ומה שאני אנסה לעשות היום זה להסביר במילים כמה שיותר פשוטות ומדעיות משהו שהוא יותר קשור לנשמה, משהו שיותר קשור לרוחניות. אוקיי? אני אנסה להסביר את זה. אז אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לרשום בתגובות. ואני מזכיר, המשתמש מקסימוס רום, זאת אשתי, היא תלווה אתכם לאורך כל הזמן, כי כשאני מדבר, אני לא תמיד מצליח להתייחס לכל תגובה, אוקיי? אז מהו כישרון מולד? אני אשים פה כותרת קטנה, כדי שכולם ידעו על מה. כתב יד שלי לא משהו. אוקיי, אז קודם כל, כישרון מולד זה, אני רוצה קודם להגיד לכם מהו איננו, אוקיי? מה כישרון מולד איננו. כישרון מולד זה לא משהו מיסטי, אוקיי? כישרון מולד זה לא איזושהי מגיה, זה לא איזשהו כישוף או משהו כזה, כי הרבה פעמים אנשים חושבים שזה זה. כישרון מולד יש למעשה לכל בעל חיים בכוכב הזה, אוקיי? אז לצורך העניין נגיד לחתול יש כישרון מולד לקפוץ, אוקיי? למרחקים להיות מאוד מאוד זריז. עכשיו, לצורך העניין לדולפין או לכל דג אחר, לצורך העניין, יש להם כישרון מולד בשחייה. עכשיו, למעשה לכל בעל חיים יש לו איזשהו כישרון שבו הוא מוכשר לתפקד בסביבה שבה הוא חי. אוקיי? עכשיו, אז מה למעשה כישרון של בן אדם? כאילו, במה אנחנו שונים אחד מהשני?
אז בואו קודם כל נלך לאט לאט, אני רוצה להסביר את זה על דוגמה של נגיד איזשהו בעל חיים. אוקיי, נגיד אני אקח דג, אוקיי, דג הכי קל לקחת, יש לנו פה דג, אוקיי, יש לו זימים, אף והוא שוחה. בסדר? עכשיו, הדג הזה צריך לחיות באיזושהי סביבה. אוקיי? הוא חי באיזושהי סביבה שבה יש עוד דגים. אוקיי? עוד דגים יותר גדולים ממנו. יש גם דגים טורפים, שזה ממש דגים נגיד ענקיים כאלה. איך דג כזה קטן, נגיד, יכול לשרוד בסביבה שיש דגים ענקיים כאלה, שהם כאילו טורפים. אוקיי? שזה נגיד, לא יודע מה, קריש וזה איזה מישהו קטן. זאת אומרת, איך הדג הקטן הזה יכול להתעלות ולשרוד בסביבה שבה חיים דברים כאלה? נותנים לו איזשהו יתרון על פני הדג הזה. אוקיי? זאת אומרת, אם הדג הזה גדול, זה אומר שקשה לו לנוע. אוקיי? אז הדג הקטן הזה לצורך העניין, יהיה לו יתרון על הדג הזה במהירות שחייה. בסדר? עכשיו, עוד דבר, נגיד, והדג הזה הוא, נקרא לזה, הוא דג שחי בלהקה. אוקיי? נגיד טונה. אוקיי? הרבה מאוד דגים כאלה הם חיים בלהקות. אבל יש דגים שהם לא חיים בלהקות. אוקיי? אז מה ההבדל למעשה? מה הקטע? למה דגים מסוימים חיים בתוך להקה? למה דגים מסוימים חיים בתור בודדים? זהו גם כן איזשהו כישרון. אוקיי? זה גם כן איזשהו כישרון, והמטרה של הכישרון הזה למעשה להבטיח בצורה כמה שיותר טובה את ההישרדות של המין. אוקיי? עכשיו, ניקח דוגמה אחרת, נגיד לא דגים. ניקח, בואו נראה אם יש מישהו. שאלות? אוקיי, אז כישרון מולד הוא מגביר את הסיכוי לשרוד. לשרוד בסביבה. לא בדיוק סביבה עוינת, אבל נגיד סביבה סלש סביבה עוינת. בסדר? שיש כל מיני טורפים, שיש סכנות. אוקיי? עכשיו, מה ההבדל לצורך העניין, נשאל אתכם נגיד בין דוב שחי נגיד בצפון שם, באנטרקטיקה, דוב לבן. לעומת זאת יש גם דוב חום, באיפשהו באיזשהם יערות באמזונס. אוקיי? מה ההבדל ביניהם? זה דוב וזה דוב. אז ההבדל ביניהם יהיה בזה שהכישרונות של הדוב הלבן מותאמים לסביבה שבה הוא חי. והכישרונות של הדוב החום מותאמים לסביבה שבה הוא חי. ואם לצורך העניין לקחת ולהחליף בין דוב לבן, לקחת אותו מאיפה שהוא חי בצפון שם ולהביא אותו ליערות גשם לצורך העניין באמזונס, אז הוא ימות. וגם אותו דבר, אותו דוב חום, אם לקחת אותו ולהביא אותו לצפון, סביר להניח שגם שם הוא ימות. ולכן, כאילו, בקרב בעלי חיים, זה פחות טוב להביא אותם לגני חיות. למה? למה למעשה למה זה לא טוב? כי שולפים אותם מהסביבה הטבעית שלהם, שבהם יכולים לבטא ולהשתמש בכישרונות שלהם, מביאים אותם לסביבה שבה אין צורך בכישרונות האלה. ולמה זה חשוב? כי לבן אדם זה בדיוק אותו דבר. אוקיי? עכשיו, איך כישרונות אישיים מתבטאים בנו, בבני אדם? אוקיי?
אנחנו, לא יודע איזה עיפרון לקחת. במה למעשה מתבטא הבן אדם? מה הכישרון של בן אדם על פני שאר בעלי חיים בתוך על כדור הארץ? אוקיי? במה אנחנו שונים? הכישרון הייחודי שלנו, אוקיי? זה חשיבה, אוקיי? כישרון של בני אדם. סמן זה בכחול. בני אדם. האוסף הכישרונות שלנו, כמו של הדגים, כמו שזה, הוא מתבטא בעיקר בחשיבה ארטילאית. מה זאת אומרת חשיבה ארטילאית? יש לנו דמיון, אוקיי? יש לנו את היכולת להשתמש בדמיון, בסדר? בעל חיים שעוד יותר, כאילו, שקצת פחות, אבל גם כן יש לו יכולת לדמיין, זה מה הסוג המיקרוגל האהוב עליך. מעניין, זה לא קשור קצת לנושא, אבל, אוקיי, אז היתרון שלנו, הכישרון של בני אדם, הוא למעשה להשתמש בדמיון, בסדר? אנחנו יכולים לדמיין משהו שעדיין לא קיים במציאות, וליצור אותו, אוקיי? זאת אומרת, למצוא חלקים במציאות, כדי לייצר משהו שאנחנו דמיינו, בסדר? עכשיו, אם יש שאלות, אוקיי. אני רואה שמישהו פה עסוק במיקרוגלים ממש הרבה, טוב, פחות נתייחס אליו. אז, אוקיי, אז זה היתרון שלנו. עכשיו, למעשה, הכישרון שמייחד את כל בני האדם, זה היכולת לדמיין, בסדר? זה הכישרון כללי, נקרא לו ככה. כישרון כלל בני אדם הוא דמיון. זה למעשה מה שמייחד אותנו מבעלי החיים. עכשיו, מה שונה למשל מבן אדם שחי באפריקה, לבין בן אדם שחי באנגליה, אוקיי? שניהם יש להם דמיון, אוקיי? עכשיו, אז ההבדל ביניהם יהיה, זה איך הם משתמשים בדמיון הזה. זאת אומרת, נגיד, אחד שגר באפריקה, הוא ידמיין דברים שהוא רואה בסביבה שלו, שזה לצורך העניין, לא יודע מה, בעלי חיים גדולים, אריות, פילים, ג'ירפות, והוא ידמיין איזשהו פתרון, כן, שקשור לסביבה שלו. לעומת זאת, בן אדם שחי באנגליה, הוא רואה סביבה אחרת לגמרי, אז הוא יעלה אצלו בדמיון דברים אחרים לגמרי, שקשורים לסביבת המחיה שלו, מה שאני דיברתי פה קודם, אוקיי? כל כישרון הוא מגביר את הסיכויים לשרוד ולחיות בצורה טובה, בסביבה שבה בן אדם חי. אז אם הסביבה שלך היא אפריקה, כמו שאמרתי, אתה תדמיין דברים שקשורים לאפריקה. אם קשורים למקום אחר בעולם, הדמיון ידמיין גם את זה. עכשיו, אז זה נשמע הכל טוב ויפה, אבל למה למעשה יותר מדי אנשים בעולם, מעל 90 ומשהו אחוז, לא משתמשים בכישרונות שלהם? זאת אומרת, הרי אם לכל בן אדם יש את היכולת להשתמש בדמיון שלו, למה רוב האנשים לא עושים את זה? למה רוב האנשים לא יוצרים משהו חדש, אם יש להם את היכולת לדמיין את זה? אוקיי? זאת אומרת, למה יש שוני כל כך גדול בין אנשים עניים, עשירים, משכילים, פחות משכילים? זאת אומרת, למה זה ככה? ובכן, כישרון הוא אויב של שלטון.
כישרון הוא למעשה אויב של השלטון. אוקיי? זאת אומרת, למה זה ככה? כישרון זה משהו שזה יצירה, זה חוש היצירה שבנו. זה היכולת ליצור משהו חדש, משהו שעדיין לא קיים במערכת. אוקיי? עכשיו, אם לצורך העניין כל אחד, תחשבו, יתחיל עכשיו ליצור משהו שהוא רוצה, אז לא יהיה צורך, זאת אומרת, מי ירצה לעבוד, מי ירצה להיות רופא, מי ירצה להיות, לא יודע מה, כל איש מקצוע אחר, אוקיי? זאת אומרת, בן אדם שמבטא את הכישרון שלו, זה בן אדם חופשי, אוקיי? זה בן אדם שהוא, אפשר להגיד, מסוכן למערכת. בואו נראה אם יש לנו מישהו. אוקיי, אז עוד פעם אני חוזר, בן אדם שמבטא את הכישרון שלו, בהרבה פעמים המערכת מזהה אותו כמסוכן, אוקיי? זה אנשים שהם לא כמו כולם, בסדר? והסיבה היא שכל כך קשה לבטא כישרון מולד, הוא שהוא נתפס בעיני המערכת כמשהו לא נורמלי. אוקיי? אז כישרון מולד, קודם כל, מה שאתם צריכים לזכור. אוקיי? אני נכתוב את זה פה. כישרון מולד זה משהו שמבחינת המערכת, מבחינת החברה, המערכת או חברה, אוקיי, זה משהו לא נורמלי. או לצורך העניין מחוץ לנורמה. אוקיי? זאת אומרת, כישרון מולד זה משהו שברגע שבן אדם מתחיל לבטא אותו, הסביבה שלו, האנשים סביבו, מתחילים לתפוס אותו כבן אדם לא נורמלי. כי הוא לצורך העניין מדבר בצורה אחרת, הוא מתלבש בצורה אחרת, הוא מדבר על כל מיני רעיונות שהם בגדר, מה? על מה אתה מדבר? והרבה פעמים בן אדם שמבטא איזשהו כישרון, הוא גם מושך תשומת לב. בסדר? זאת אומרת, בגלל שרוב האנשים הם נורמליים, מי שמתחיל לבטא את הכישרון שלו, הוא מתחיל להיות שונה מכולם. הוא מתחיל להראות משהו שהוא צבעוני. זאת אומרת, אם נורמה, נקרא לזה, זה איזשהו משהו אפור כזה, כן? נגיד, נורמה, אני אצייר אותו בצבע. אוקיי? אם נורמה, משהו נורמלי, הוא כזה, הכל בצבעים של שחור, אז מי שמתחיל לבטא את הכישרון שלו, הוא מתחיל, נגיד, להיות אדום. מישהו אחר בתוך הנורמה הזאת, הוא נהיה לבטא ירוק. אוקיי? כן, תודה רבה איריס, באמת. אני זוכר אותך. אוקיי? אז אם מישהו שמתחיל לבטא את הכישרון שלו, הוא מתחיל לצבוע את הנורמה בכל מיני צבעים. עכשיו, תשימו לב שהצבעים יכולים להיות אחרים, נגיד. איזה מישהו יש לו כל מיני צבעים, נגיד כאלה, מישהו כזה. אוקיי? אז נורמה מפסיקה להיראות נורמלית. אוקיי? אז בגלל זה חשוב מאוד להבין שכישרון מולד זה משהו שיש לו עוצמה מאוד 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 חזקה. אוקיי? ולכן רוב האנשים לא מעיזים אפילו למצוא את הכישרון המולד שלהם. שלא לדבר בכלל על לבטא אותו באופן גלוי. אוקיי? אז רגע.
אקח איזה שלוק, למה זה נושא קרוב אליי. אוקיי? אז כישרון מולד זה משהו שהוא לא נורמלי, הוא מחוץ לנורמה, מישהו שמתחיל לבטא את הכישרון המולד שלו, הוא מתחיל להיראות, להרגיש, אנשים מתחילים להרגיש מאותו בן אדם סכנה. אוקיי? ממש סכנה, כי בן אדם שלא כמו כולם, אם אתם זוכרים את השידורים הקודמים שלי, אז האישיות של רוב האנשים היא מחפשת ביטחון, היא מחפשת איזון, אוקיי? שלא יאיימו עליה. אז בן אדם שהוא לא נורמלי, לא כמו כולם, מחוץ למה שמקובל, הוא מהווה סוג של איום. אוקיי? וזאת הסיבה למעשה שרוב האנשים מפחדים לבטא או למצוא בכלל את הכישרון המולד שיש להם בוודאות, כי בזה אנחנו שונים מכל שאר בעלי החיים ביקום הזה, בעולם שלנו. ומה אני עוד רוצה להגיד על נושא של כישרון? אוקיי? אז מבחינת המערכת, כמו שאמרתי, בן אדם כישרוני הוא לא נורמלי. בסדר? איפה? הנה, נגיד, ניקח את זה כחברה, אוקיי? אני מצייר פה חברה. אוקיי, חברה. אוקיי? עכשיו, רוב האנשים הם ככה, הם נורמליים, רוב האנשים הם ככה. בסדר? זה החברה שלנו. ורוב האנשים שחיים בחברה הם נצמדים לאיזה שהם מה שנקרא ערכים של הצלחה. עבודה קבועה, בית, משכנתה, 2.5 ילדים, כלב, חברים, לנסוע לחול, אוקיי? זה מה שהחברה מגדירה כבן אדם נורמלי. בסדר? אז למעשה, אם החברה אומרת מה זה נורמה, אוקיי? אז יש פה כמה סעיפים, שזה נגיד עבודה, נגיד, לא יודע מה, לרדוף אחרי הצלחה, ילדים, משפחה, אוקיי? ועוד כל מיני דברים, אתה יודע, להיות בן אדם נחמד, אוקיי? זאת אומרת, כל מיני ערכים כאלה ואחרים, זה מה שהחברה מכתיבה כנורמה. אוקיי? זאת אומרת, החברה רוצה שאנשים ילכו בכיוון הזה. אוקיי? ילכו רק, שכל בני אדם יצמדו לזה, כי זה החוק. ככה זה מקובל. אוקיי? אבל מגיע מישהו שהוא לצורך העניין כזה. עכשיו, אני לא סתם ציירתי כאלה עיגולים ריקים, כי נורמה זה משהו יחסי, זה משהו שהוא די חסר תוכן, אם אתם תתעמקו בזה במחשבה, אבל נורמה זה איזשהו, נקרא לזה, נגיד סתם דוגמה, זה נורמלי להיות בן אדם נחמד, אוקיי? בן אדם נורמלי צריך להיות נחמד. מה זה נחמד? נחמד לצורך העניין שהוא בדרך כלל מקובל מסכים עם הכל, אוקיי? מסכים עם כל אחד. או אחד שאומר שלום, אומר להתראות, אז אם אני לא אגיד שלום פעם אחת למישהו, אז אני כבר לא נורמלי. או אם אני לא אהיה נחמד למישהו איזה פעמיים, אז אני לא אהיה נורמלי. זה כזה לא ברור, אוקיי? אז לכן רוב האנשים הנורמליים, אוקיי? הם, לא הייתי אומר חלולים, אבל סוג של. כי מי שלא מבטא את הכישרון שלו, הוא יותר כמו אוסף חוקים מעליך. אוקיי? ככה, בגדול. אולי זה קצת לא כיף לשמוע, אבל ככה זה, פלוס מינוס. עכשיו, מה קורה מבחינת הכישרון? אוקיי?
כישרון זה הכל, רק לא זה. אוקיי? זאת אומרת, כישרון לא יכול להיות נורמלי. כי כל בן אדם הוא כישרוני בפני עצמו. בסדר? אז בן אדם שמבטא את הכישרון הייחודי שלו, הוא כבר לא נכנס לזה. אוקיי? זה כבר בהגדרה. לא נורמלי. יש אנשים שרוצים לעלות, תגיד לך, זה יותר נכון. כן, אם אנחנו נספיק, אז אנחנו נעלה מישהו לשידור שקשור לכישרון. אם לא, אז אני מבקש שפשוט תשאירו הודעה בפרטי, ואז בשידור הבא אנחנו נעלה. אוקיי? אוקיי, יופי. אז, אבל בינתיים אתם מוזמנים לשאול שאלות, זאת אומרת, לגבי הכישרון, אוקיי? אז קודם כל, כישרון זה משהו שהוא לא נורמלי. אז אני בכוונה אומר את הדברים האלה, כי הנושא של כישרון מולד הוא נושא מאוד מאוד רומנטי, הוא מאוד מאוד רוצים לדבר עליו, אוקיי? אנשים רוצים להיות כישרוניים, אבל צריך להבין מה זה. כי חברה למשל, אוקיי? היא כן, יש כל מיני סוגים של כישרונות שהחברה דווקא רוצה שאנשים יבטאו. ומה זה אותם כישרונות? זה כישרונות שעוזרים לחברה לייצר נורמות שמתאימות לחברה. למשל, אם הנורמה של החברה היא הצלחה, לרדוף אחרי הצלחה, אז החברה תרצה שאיזשהו בן אדם יהיה מאוד מאוד מוצלח, ויספר לאחרים איך לרדוף אחרי הצלחה. אוקיי? כי אז זה מייצר עוד אנשים נורמליים. למשל, חברה עוד אוהבת מאוד אנשים שקשורים, שחקני קולנוע, זמרים. למה אומרים שזה כאילו אנשים מוכשרים ויש להם כישרון טבעי? כי אלה אנשים שיודעים להשפיע על דעה של אנשים אחרים, אוקיי? ולכן זה סוג של כישרונות שהחברה מפתחת. וגם כן, אם שמתם לב, אם יש למישהו כישרון סריגה, אוקיי? נגיד, יש מישהו כישרון לסרוג, הוא לא יהיה כל כך פופולרי כמו מייקל ג'קסון. למה? כי מי שיודע לסרוג, אז אנשים לא, אין פה ריבוי דעות, הוא לא משפיע על דעה של אנשים. אבל אחד שהוא כמו שחקן גדול, שחקן קולנוע, כן, שמצטלם לסרטים, אז כל מילה שהוא אומר, היא משפיעה על מיליוני אנשים. אז לכן אנשים כישרוניים בכמה דברים, בכמה תחומים, שמאוד טובים לחברה, אוקיי? אני אקצר את זה בכחול, זה משחק, אוקיי? בעיקר משחק, הופעה, כל מה שקשור להופעה, לא יודע מה, נגיד סטנדאפ, אוקיי? מופע סטנדאפ, אוקיי? משחק, הופעה, זמר, אוקיי? זאת אומרת, אלה הם כישרונות שהחברה כן תרצה שהאנשים יפתחו פה. למה? כי האנשים האלה אפשר אחר כך לשלם להם המון כסף, אוקיי? והם ישפיעו על דעת קהל. אבל כמו שאמרתי, לא לכל אחד יש כישרון משחק, לא לכל אחד יש כישרון להופיע, ולא כל אחד יש לו כישרון להיות זמר גדול, אוקיי? אנשים יש להם כל מיני כישרונות, ולכן מה שמקובל בחברה להגיד לכולם, זה שאם אתה לא שחקן, אם אתה לא יודע להופיע, אם אתה לא זמר, תשימו לב שזה הכל מול קהל. אוקיי? זאת אומרת, החברה אומרת שכישרון זה כאילו משהו שיש לך רק כדי להופיע מול קהל. אז אם יש לך כישרון במשהו שהוא ללא הופעה מול קהל, אז כאילו אין לך כישרון. זה מה שחברה למעשה אומרת.
ומה למעשה, בשביל מה זה טוב? כמו שאמרתי, כי החבר'ה האלה, האנשים המוכשרים במשחק, בהופעה, בזמר, הם יודעים להשפיע על אנשים אחרים ולפתח עוד נורמות, עוד אנשים שרוצים להיות שחקנים, מופעים וזמרים, אבל כמה כבר יכולים להיות כאלה? הבנתם? זאת אומרת, הכישרונות האלה אפשר להגיד שהם תורמים לערכים של החברה, אוקיי? אבל יש כישרונות שהם לא תורמים לערכים של החברה. ומה הם אותם כישרונות? למשל, יש כל מיני גורואים, אוקיי? אם מישהו מכיר אושו, אם מישהו מכיר אולי כל מיני הוגי דעות למיניהם, זה אנשים שלמעשה עזרו לאנשים אחרים להתעורר לטבע שלהם, אוקיי? ובקטע הזה של ההתעוררות, אנשים הפסיקו, ברגע שבאדם מתעורר והוא קולט שיש לו כישרון, שהוא לא חייב להיצמד לערכים של החברה, החברה לאט לאט מתחילה להיות נגדו, אוקיי? אז זה אנשים כמו אריסטו, מי שיודע קצת פילוסופיה יוונית, אוקיי? זה כל מיני פילוסופים יווניים שהם מאוד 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 חכמים, אבל אם אתם תקראו את ההיסטוריה שלהם, זה אנשים שלא כל כך אהבו אותם. כי הם ביטאו כל מיני רעיונות ודעות שלא היו מקובלות לאותם זמנים, אוקיי? אז מה שעוד פעם אני רוצה להזכיר פה, זה שיש כישרונות לאנשים שהחברה רוצה לפתח אותם וקוראת להם כישרונות, אבל יש כישרונות שהחברה לא רוצה שבן אדם יבטא אותם, ולדברים האלה החברה לא קוראת כישרונות, אלא יותר מקובל לקרוא לזה לא נורמלי. אבל אם תחשבו טוב טוב, כל שחקן גדול, כן? כל זמר גדול, הוא לא נורמלי ברמה כזאת או אחרת, כן? זאת אומרת, הוא לא כמו כולם. אבל לא כמו כולם הזה, סבבה, מבחינת החברה. אבל לא כמו כולם כזה, זה לא סבבה. למה? אוקיי? כי זה עוזר לחברה לגדל אנשים נורמליים, והכישרונות האלה לא תורמים. הם גורמים לאנשים הרגילים להתעורר, אוקיי? וכביכול לפרוץ את תחומי הנורמה. אוקיי? אז בואו אם אנחנו נרשום פה, אם אנחנו נקרא, יש כישרון מולד, יש, ככה, כמו שקרה, יש שני כישרונות מולדים. תורמים לחברה, אוקיי? לחברה, או יותר נכון להגיד לשלטון. אוקיי? ויש כישרונות שהם, אי אפשר להגיד לא תורמים לחברה, כי אני באופן אישי חושב שהם כן תורמים, אבל הם נקרא לזה תורמים, אוקיי? לשלמות אישית, אני אקרא לזה ככה. עושר, אוקיי? תורמים לעושר אישי של הבן אדם. אוקיי? עכשיו, למה כל כך החברה רוצה שאתם תהיו, שכולנו נהיה זמרים, שאנחנו נהיה שחקנים, למה את הכישרונות האלה כל כך מקדמים בטלוויזיה, ברדיו, בכל מקום? אוקיי? למה זה כל כך תופס תאוצה? כי תמיד אפשר להגיד שאם אתה עדיין לא כזה זמר טוב, או לא כזה שחקן טוב, זה אומר שאתה לא מספיק טוב, אוקיי? זאת אומרת, אתה עדיין לא שחקן, אני לא רוצה פשוט להגיד שמות יותר, אתה עדיין לא תום הנקס, אוקיי? או שאתה עדיין לא עידן עמדי, או כל זמר או שחקן אחר, אוקיי? או אתה לא אדיר מילר, אז אתה יש לך עדיין לאן לשאוף. אוקיי? ואז למעשה דרך הדבר הזה, דרך
השאיפה הזאת להיות כמוהם, אפשר להגיד שאתה צריך לשאוף להיות גם איש מקצוע, כמו, לא יודע, מנהל הכי טוב בעולם, הבנתם? זאת אומרת, תמיד כל הזמן דוחפים אנשים להיות פה. אבל ברגע שאתה לוקח בן אדם שנגיד הכישרון שלו הוא ייצור תכשיטים, אוקיי, סבבה? אני אוהב ליצור תכשיטים. ומנסים לעשות ממנו שחקן, אוקיי? שחקן קולנוע. זה לא יהיה בדיוק, אני לא אהנה מזה, אני לא ארגיש עם זה טוב, אוקיי? וזה בדיוק מה שקורה לרוב האנשים, שנגיד אם יש למישהו כישרון, נגיד מישהו כישרוני לא יודע מה, סריגה, אוקיי? סתם אני כותב, סריגה. והבן אדם ממש אוהב סריגה, נהנה מזה. אבל הוא לא פוגע פה, אז אם הוא לא יקבל את עצמו כבעל כישרון סריגה, כבעל משהו מיוחד בתחום הזה, הוא תמיד יהיה לא מאושר. אוקיי? כל הזמן אותו בן אדם כל הזמן ירגיש שהוא חסר לו משהו, שהוא כל הזמן דפוק במשהו. כי הוא לא מוכשר כמו הזמר הזה, כמו השחקן הזה, כמו השחקנית הזאת, הזמרת, לא יודע מה. אוקיי, הבנתם? אז למעשה כישרון אישי זה משהו מחוץ לנורמה, והחברה לא תורמת, לא עוזרת לבן אדם למצוא אותו. אוקיי? רק כאשר אנשים קולטים שהם יחסית טובים בזמרה, במשחק וכל אותם כישרונות שתורמים לחברה, רק אז קוראים להם כישרון. אבל בפועל כישרון זה משהו שקיים לכל אחד, ואני רוצה להראות, כן, לייקים, אתם מוזמנים לשים לייקים, לשאול שאלות. אוקיי. אצבעות על המסך כזה, אפשר לעשות שיהיו הרבה לייקים, אצבעות פסנתר, זה משהו שאנחנו נשמח. אוקיי? בוא נראה עכשיו. מהו כישרון מולד? הגענו באמת לנושא הזה של, נקרא לזה הכיוון. כישרון מולד זה משהו שאפשר, רגע אני אגע לזה אחרת, שאתם אוהבים לעשות גם כשאף אחד לא מסתכל. לא, זו לא היא הגדרה טובה. מה זה? עושה טוב ללב, יאללה. הנה, אשתי אמרה משהו טוב. עושה טוב לנשמה. אפשר לעסוק בו ללא הפסקה. זאת אומרת, אתם מרגישים שאותו מה שאתם עושים, אתם יכולים לעסוק בזה ועוד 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 ועוד, והעיסוק הזה הוא למעשה מה שהוא עושה, וזה הדבר העיקרי, וזה הכישרון, הוא נותן אנרגיה. אוקיי? אם אתם עוסקים בכישרון שלכם, הוא נותן לכם אנרגיה. זאת אומרת, רוב העיסוקים שלנו שאנחנו מתעסקים בהם, רוב הדברים שאנחנו עושים, הם לוקחים מאיתנו אנרגיה. אבל כישרון, הפוך. כישרון נותן. הוא כאילו, אתם מרגישים שאתם גדלים, שאתם מרגישים יותר חזקים מזה. אוקיי? מה מישהו גינה? כישרון מולד הוא כישרון שלא לומדים אותו, אלא הוא טבעי, בדיוק. אוקיי? הטבע שלנו, יופי, זאת בחורה בשם לי. נכון מאוד, זאת אומרת, ויש את זה לכל אחד. בסדר? לכל בן אדם יש כישרון טבעי. מה שקורה הוא זה שפשוט במהלך החיים, אוקיי? יש כישרונות שהם דורשים איזושהי פעולה, שהיא לא נורמלית, שאנשים לא אוהבים את זה, שנגיד אם ילד, נגיד כשהוא היה קטן, היה, נגיד סתם דוגמה, לא יודע מה, אוהב לצייר, והוא התחיל לצייר על קירות,
אוקיי? שזה מה שקורה בדרך כלל לילדים שהם ציירים. אז מה ההורים עושים? אל תצייר על הקירות, אוי אוי אוי, חס וחלילה. ואז לוקחים ממנו את העפרונות. אוקיי? או שנגיד לצורך העניין, ילד שהוא אוהב לבנות. או לא לבנות, הוא אוהב להרכיב דברים, אוקיי? ילד שאוהב להרכיב דברים, אז בשביל לדעת איך דברים מורכבים, הוא צריך לפרק דברים. אוקיי? אז הילד כזה שהוא אוהב להיות מהנדס טוב לצורך העניין, הוא יתחיל לשבור דברים, יתחיל לשבור צעצועים בשביל לראות מה יש בפנים, מה יש בתוך הצעצוע הזה. ואז לילד כזה כל הזמן עלולים לא לתת צעצועים דווקא, כי הוא שובר. ולמעשה בעניין הזה מונעים מהילד ללמוד ולפתח את הכישרון שלו. אבל הכישרון בפנים, הכישרון עדיין קיים. אוקיי? והוא רוצה להתבטא, פשוט הכישרון זה משהו לא נורמלי, זה משהו שאנשים לא רגילים לראות, בסדר? כי לכולם, אותנו, כמעט את כולנו, חינכו בצורה כזאת של שב אל תעשה, שב אל תפריע, תעשה א' ב' ג' ד' כי ככה נכון, ככה נורמלי, כי אם אתה עושה משהו לא נכון, זה לא נורמלי. הבנתם? אז ככה למעשה חסמו לרוב האנשים את הכישרון, את היכולת לפתח את הכישרון, אבל הוא עדיין בפנים. אוקיי? תגובה. אנחנו יכולים להיות טובים בהרבה דברים, אבל החיים וההורים מנווטים אותם למה שנותן יותר בדיוק. יותר כסף ויותר כבוד, בדיוק, יפה מאוד. אני רואה שאת לי מאוד בקיאה בנושא. יופי, מצוין, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, זה מה שהסברתי קצת לפני, שיש כל מיני כישרונות שהחברה מחזקת אותם. זאת אומרת, היא אומרת לאנשים שאם אתם נהיים זמרים, שחקנים, מופעים, כאילו אנשים שיודעים להשפיע על דעת קהל, אז זה כישרון. אבל אם אתם עושים סריגה, אם אתם, לא יודע מה, מציירים, אז זה משהו שאין בו כסף כביכול, אבל לא נותנים לכם לפתח. אוקיי? אז קודם כל, איך תגלו מה זה כישרון מולד? קודם כל, זה עושה לכם טוב לנשמה. עושה לכם טוב לנשמה. זאת אומרת, זה לא בהכרח משהו שאחרים ישמחו לראות, שאתם עושים. בסדר? ולכן לא כל כישרון אפשר להוציא אותו בהתחלה החוצה. אוקיי? אם אתם מרגישים שיש איזשהו משהו שאתם אוהבים לעשות, אבל זה פחות מקובל על הסביבה שלכם, אז אני הייתי ממליץ להמשיך לעשות את זה, אבל באיזושהי צורה כזאת, שלא תעלה גבה לאנשים, אוקיי? בהתחלה שאתם רק מתחילים. 2, אתם מרגישים שזה נותן לכם אנרגיה, ואתם יכולים לעסוק בזה הרבה מאוד זמן. אוקיי? זה וזה. זה סממן מאוד חשוב. עוד סממן לכישרון מולד, אוקיי? זה שיש בו, אתם כל הזמן מתפתחים. כל הזמן מתפתחים בו. זאת אומרת שאם אתם, לצורך העניין, הכישרון שגיליתם אצלכם, נגיד והוא ציור, אוקיי? ואתם רואים שככל שאתם מציירים יותר ויותר ויותר, אתם מתעניינים איזה עוד טכניקה אפשר, באיזה עוד שיטה אפשר לצייר. זאת אומרת, כל פעם מגלים משהו חדש, וזה אצלכם משתפר. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. כל הזמן משתפרים ומתפתחים בזה. אוקיי? שאלה? אין שאלות. וואו, בוא'נה, אני מסביר ממש טוב, זה לא יאומן. אוקיי. בסדר? עכשיו, עושה לנו טוב, אפשר לעשות בו, הוא נותן לנו אנרגיה, כל הזמן מתפתחים בו. ועוד דבר שהוא ככה, הייתי דווקא יודעים מה, בואו אני אצייר אותו בשחור דווקא. אוקיי? הוא יוצר תגובות
אצל אנשים. אצל אנשים. יוצר תגובות אצל אנשים אחרים. עכשיו, התגובות האלה הן לא בהכרח חיוביות. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו רגילים שרק תגובות חיוביות מהאנשים הם סממן לזה שיש לי כישרון. זאת אומרת, אם אני שר טוב, אז אם ימחאו לי כפיים, זה תהיה תגובה טובה ואימות לזה שיש לי כישרון. אז ממש לא. כל תגובה שהיא לאורך זמן, זאת אומרת, אם אתם עושים, נגיד, מציירים, אז אנשים מסתכלים, וואי, מה ציירת? וואי, עוד לא ציירת דבר כזה, איזה יופי. או שלמשל באים ומגיבים, מה זה הציור הזה? למה את מציירת ככה? מה זה? מאיפה זה? מי לימד אותך? אוקיי? זאת אומרת, בן אדם כישרוני הוא יוצר תגובות אצל אנשים אחרים, אוקיי? והייתי אפילו מוסיף פה לאורך זמן. זאת אומרת, גם אם אני פעם אחת אצייר איזה משהו, אז כמובן שאנשים יגיבו, כי הם לא רגילים לזה שאני מצייר, בסדר? אבל אם לצורך העניין אני מצייר יום, יומיים, 3, חודש, חודשיים, חצי שנה, ואנשים כל פעם ובאים, וואו, מה זה? אתה השתפרת? או לצורך העניין, בונה, אתה עדיין בזה? אתה עדיין יושב בציורים שלך? מה, אתה לא רואה שזה לא עובד אצלך? תעזוב את זה? אוקיי? זה תגובה. בסדר? אז לצורך העניין גם תגובות חיוביות וגם תגובות שליליות. לאורך זמן, מאוד חשוב פה להדגיש, לאורך זמן. בסדר? כי כישרון זה משהו שהחברה מרגישה כמשהו לא נורמלי, כמשהו שהוא מאיים. בסוף אנחנו מתים כישרון בלי למצוא אותו, לכן אנושות מדוכאת. כן ולא. למה זה כן ולא? כי הרבה מאוד אנשים מצליחים להסתדר בחברה גם בלי לגלות איזשהו כישרון, בלי לפתח איזשהו כישרון גדול. אוקיי? כי כמו שאמרתי, פיתוח כישרון זה משהו שהוא מאיים אחרים. אז אם אני רוצה שיהיו לי חיים נוחים, ואני הצלחתי לעשות את זה לצורך העניין, כן? נגיד יש לי עבודה מסודרת, משפחה מסודרת, לא יודע מה, נוחות, זאת אומרת אני חי בחיים נוחים, אז רוב האנשים לא בהכרח ירצו איזשהו כישרון שיאיים על כל זה, אוקיי? כי אם תשימו לב, אם אנחנו, לא יודע מה, כל אותם שחקני קולנוע, כל אותם ידוענים, אז יש להם בעיה מאוד גדולה בלהיות חופשיים, הם לא חופשיים בכלל, הם רק יוצאים לרחוב ישר, ארנולד שוורצנגר, לא יודע מה, עוד איזשהו ידוען, הבנת? זאת אומרת, כל הזמן עוקבים אחרי החיים האישיים שלהם, אז זה כן ולא. למצות, לא למצוא. לא כל כך הבנתי, אולי תנסי להגיד את זה בצורה אחרת. לא הבנתי כל כך. בכל מקרה, מה? חייבים לסיים, נכון, אשתי אומרת לי, מסמנת שאנחנו צריכים באמת להתחיל לסיים. רק במשפט אחרון, מה שאני רוצה להגיד, אוקיי? אם מעניין אתכם הנושא של כישרון מולד, אוקיי? אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה, זאת אומרת אם אתם רוצים למצוא איזה כישרון מולד יש לכם, כי יש כמה קבוצות, יש 7-8 קבוצות של כישרונות מולדים, וכדי למצוא אותו בצורה מאוד מדויקת אפשר לעשות איזשהו מבחן, איזשהו אבחון קטן. אז אם אתם מעוניינים בלמצוא את הכישרון שלכם, אתם מוזמנים לשלוח הודעה, אוקיי, אליי
לטלפון, יש לכם שם אפשרות לשלוח הודעת SMS או וואטסאפ, מה שאתם רוצים, אוקיי? עם המילה כישרון. שלו, נכון, בדיוק. כשאדם לא עוסק בכישרון שלו, משהו מרגיש בו מת. בדיוק. אבל מצד שני, גם אם משהו לא התפתח, זאת אומרת, אם נגיד ילד כבר בגיל 2, כבר הרגו לו את הכישרון הזה, ולא נתנו לו לפתח אותו, אז אחר כך זה כמו שורש בתוך האדמה שלא נתנו, לא מזגו לו מים לצמוח. אז זה רשם, אבל הוא לא צמח. אז הבן אדם לא ירגיש יותר מדי שהוא הפסיד משהו, אוקיי? כי שאר הדברים אצלו בחיים מסודרים, אוקיי? אז אם אתם מרגישים שיש לכם איזשהו כישרון, ואתם הייתם רוצים לפתח אותו, אוקיי? את כבר ניסיתם משהו, אז כדאי למקד אותו, אוקיי? אז אם זה נושא שמעניין לכם למקד את הכישרון שלכם, תשלחו אליי הודעת SMS או בוואטסאפ, אוקיי? עם המילה כישרון, ואני ארשום אתכם לקבוצה של אנשים שמתעניינים בזה, ושם היו תכנים בנושא. בסדר? אני כרגע בונה את כל זה, אבל אם זה כבר מעניין אתכם, כדאי לכם לתפוס מקום, שאני ארשום אתכם כבר לקבוצה עתידית. אוקיי? אז פשוט שלחו לי את המילה כישרון. בואו נראה. בכיף, שמח שעזרתי. אם יש מישהו שהיה רוצה לעלות אולי לכמה דקות, יש לי בדיוק 10 דקות שיחה שאני יכול לדבר על נושא של כישרון, אז הוא מוזמן. יש מישהו? מישהי שהיה רוצה לדבר על נושא של כישרון אולי? בוא נראה. אני רואה שלא, אבל בכל מקרה אני רק אזכיר שאתם מוזמנים לחפש, כל הלייבים הם יהיו בערוץ ביוטיוב. מקסימוס ווקס, אוקיי? כל ההקלטות נמצאות בערוץ יוטיוב מקסימוס ווקס, אוקיי? ואני לא יודע למה הורידו לי את הקישור, את הלינק לשם מהביו שלי, אבל אתם יכולים לחפש מקסימוס ווקס ביוטיוב, ואתם תמצאו עם הלוגו שלי, עם הכל. בסדר? עכשיו, מי שעוד רוצה לדעת עליי קצת יותר, מוזמן לחפש אותי בגוגל. מקסימוס סטארטס, אימון ושיקום. אוקיי? אז זה יותר פרטים עליי. אימון ושיקום, אתם מוזמנים למצוא אותי, וגם בערוץ היוטיוב יש שם לינק כזה לכל הפרטים עליי, תעודות, אם תרצו לדעת הכל. אז אני מודה לכם שהשתתפתם, ואני אשמח שאתם תשלחו אליי הודעות על נושאים שאתם רוצים שאני אדבר, נושאים שקשורים לחיים, שהייתם רוצים לדעת עליהם יותר, כדי שאני אדבר על הנושאים שכואבים לכם, ולא דברים שאני מת לדבר עליהם, אוקיי? אז אתם מוזמנים לרשום את הנושאים האלה שקשורים בעיקר ליחסים עם אנשים אחרים, יחסים שלכם עם עצמכם, יחסים של עצמכם עם החברה, אוקיי? כל מיני דברים שנתקלתם בהם, כמו כעסים, תסכולים, הנושא של אושר, אוקיי? כל אותם דברים שקשורים לאימון אישי, לקואוצ'ינג, או לפסיכולוגיה גם כן. אז אתם מוזמנים לרשום אליי הודעות, ואני אשמח לדבר על הנושאים האלה. אז תודה רבה שצפיתם, וניפגש בלייבים הבאים. כל טוב.